ששמעתי את הרעיון של אופנועי הגאולה, נזכרתי, ישנה שיחה של אדמור הרייץ, שהוא אומר, איך יודעים שדווקא חסידות חב"ד, זה ההמשך של הבעל שם טוב. יש עשרות, יש מאות חסידויות, וכל אחד טוען לכתר. איך נדע שחב"ד זה ההמשך, אי ההמשך של תורת הבעל שם טוב? אז הרבי הרייץ אומר שדווקא בגלל ששאר החסידיות נשארו עם המילים של הבעל שם טוב ועם התוכן של הבעל שם טוב, הם סך הכל חוזרים על זה במילים קצת שונות, אבל נשארו עם אותם דברים, והגיעה חסידות חב"ד ושינתה כביכול ופיתחה, זה ראיה שהנקודה נקלטה אצלה והיא ממשיכה הלאה. לכן היא לא חייבת כל הזמן לצטט הבעל שם טוב, הבעל שם טוב. היא הראיה שזה ההמשך. אם הרב מאיר צמח היה יוזם עוד טנק חב"ד לעיר נתניה, אז דברים שהרבי אמר אותם, כבר אמר אותם, אז לכאורה זה חזק. אבל יש מעלה שקולטים את הנקודה של הרבי מלך המשיח, של הפצה בכל אופן שהוא או בכל אופנוע שהוא, ומשנים כביכול, מפתחים. זה ראיה שנקלטה באמת הנקודה. אז אחרי הטרקטוריסט של הרבי והקטר של חב"ד, הגיע אלינו האופנוען הרב מאיר צמח, בבקשה. חיים, לחיים. קשה לי לדבר קודם כל. השם יעזור. הרב יעזור. תביאו לחיים. אני לא יודע סיפור ספר, יש הרבה סיפורים פה. אבל יש סיפור אחד שמראה מה זה האופנוע. הסיפור של אבי אדר. אבי אדר זה יהודי שחי בקיבוץ גבעת חיים מאוחד או איחוד, יש שם שתי קיבוצים. הוא פגש אותנו ביום צילומים, והוא לקח מפיני את הטלפון שלי, והוא רצה להצטרף לאופנועים. עכשיו, דיבר איתי אחרי צהריים איזה יהודי בטלפון, ואומר לי שהוא ראה את האופנועים, והוא פעיל בקיבוץ, והוא מפעיל בית כנסת, קצת עוזר בבית כנסת, והוא עוזר בסיעודי, וסיפר כל מיני סיפורים. אמרתי לו, בוא נראה אותך, נראה מה מדובר. מגיע אליי בחור, נראה, אתם יודעים, לא שומר תורה מצווה, בלי זקן, בלי ציצית, בלי שום דבר. אמרתי לו, איך הגעת אליי? איך אתה רוצה אופנוע? זה מיועד לחבדניקים, לפעילים, לחבר'ה שלנו, כאילו שיודעים את העבודה, יודעים מה צריך לעשות. בקיצר, הורדתי אותו מאופנוע, כי היה לנו רק 11 אופנועים, לא היה לנו אופנועים בהרחבה, 11 אופנועים, ויעדנו אותם לפעילים שלנו. שחררתי אותו, אמרתי לו שאין לי כרגע אופנועים בשבילך. אחרי יומיים אנחנו יורדים ליום צילומים השני שלנו, של מה שראיתם עכשיו, של הקליפ שראיתם עכשיו, בכביש סגור שם, ליד כביש 6, והיה חסר לנו נהג. אז התקשרתי לאבי ואמרתי לו אם הוא רוצה לעזור לנו לנהוג. אז אבי אמר בשמחה. בקיצר, הוא היה איתנו כל היום ביום צילומים, השתתף איתנו ביום צילומים, גמרנו את היום צילומים בתשע בלילה הוא מתקשר, הוא אומר לי שהוא רוצה לחזור עם האופנוע הביתה. אז אמרתי לו, בסדר, 9 בלילה, היית איתנו כל היום. מתקשר אליו במחרת, הוא לא עונה לי, ופתאום אני מתחיל לקבל תמונות בוואטסאפ של אבי אדר מניח תפילין ליהודים בקיבוץ. אז יום שישי הוא מניח תפילין ליהודים בקיבוץ, יום ראשון, ומתחיל לשלוח תמונות. ראשון שלי הוא מגיע אליי, והוא רוצה להישאר עם האופנוע. סליחה, לא, בשבת עוד לא. החתמנו אותו שהאופנוע לא נוסע בשבת. קיצר, היהודי הזה רצה להישאר עם האופנוע, ועשינו אותו תנאי שהוא נשאר אצלנו בכל השני וחמישי כל עוד שהוא לא משלם את האופנוע, ובינתיים כל יום אנחנו מקבלים תמונות בוואטסאפ, יש לו מלא סיפורים, הוא היה צריך להגיע לפה, לא יגיע עוד מעט. עוצרים אותו על כביש החוף, מבקשים להניח תפילין, בקיבוץ, כל הקיבוץ מניח תפילין. יהודי שלפני שבועיים, התפילין שלו של גיל 13, הוא בן 47, תפילין בהמה דקה כזאת של 90% שהן לא קשרות, העברנו אותו ל-4 יומיים בשבוע בכולל ונוסע על אופני הגאולה. זה מה שהאופנוע עושה. האופנוע
האופנוע מתחיל מזה שהוא הופך את הרוכב. הרוכב, כל הזמן שומע את אבי פימנטה עם משיח, משיח, כולם מסתכלים עליו, כלי מחייך לכולם, ופשוט עושה את העבודה. חשבתי להגיד איך נולד הרעיון. לחיים. אחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם. יש אצלנו כל ליל שישי התוועדות. אחד המתוועדים שמגיע מדי פעם זה בחור איש הצלה כזה, נוסע על אופנוע אדום כזה, ואני מלווה אותו הביתה, לחוצה, מחוץ הבית, וכשאנחנו יוצאים מחוצה אז אני רואה את האופנוע שלו של הצלה כזה, הצלה. ופתאום עלה לי בראש, קפצתי כזה מיבזה כזה של וואו, צריך כזה אחד צהוב כזה של משיח, כאילו כמו שיש הצלה גשמית אז הצלה רוחנית כפשוטו. היה לי איזה יהודי, אחד מהמתוועדים אצלנו, והיינו שתינו על הרבה לחיים, אמרתי לו, תשמע איזה רעיון, בוא נעשה כאלה צהובים. הוא אומר לי, מחר אנחנו עושים אחד כזה. אמרתי, סבבה. יום ראשון מגיע, והיהודי אומר לי, דיברתי עם הבוס שלי, והבוס שלי אמר שהוא רוצה לשמוע את הרעיון. אנחנו נפגשים בהרצליה פיתוח אצל הבוס שלו, שהבוס שלו, אני לא רוצה להגיד השם שלו, אבל הבוס שלו ידוע שהוא תרם הרבה ללובביץ'. הבוס שלו שמע את הרעיון, נדלק על הרעיון, אומר לי, מיר, תתקדם, תפתח עמותה, תרוץ, אני מאחוריך. הבוס אומר, אחרי שעתיים בהרצליה פיתוח במסעדה, אני הייתי בשמיים, תרומה, זה יהודי שאפשר לסמוך על המילה שלו כביכול, אתה יודע, אתה שמעת שהוא תרם $1,000 פה ו-$50,000 פה, הוא נתן לי כזה גב בענייני העולם, התחלתי לרוץ, היהודי נעלם לי. אבל תדעו לכם, כל היהודי הזה זה אלם, להראות לנו שיש לנו את הכוחות בידיים, וצריכים איזה מישהו, שרק יגיד לך אתה יכול לעשות, לדחוף אותם, מסעים אותנו, פשוט מסעים אותנו. סליחה? הוא נעלם לגמרי, עד היום הוא לא נתן שקל. חתמתי, התחייבתי, לא משנה שהרבי שילם פה את הכל, אנחנו לא עשינו הרבה, ברוך השם, היינו רק שליחים נאמנים, ברוך השם. ממש, הרבי ניהל פה את הכל. אין לי מה להגיד יותר, צריך פשוט לעשות ועושים קצת, והקדוש ברוך הוא מזיז את הכל. ארבע גלגלים זה מקום שאנחנו פועלים שם הרבה שנים, שם מניחים לתפילים, ומטרימים אותו. והוא נדלק על הרבי, ברוך השם, דלוק, הוא הצטרף למהלך, הוא גם מביא כסף, מי שראה את המקום שם, כל המקום שם דגלים, בשלטי ענק של 8-4 של משיח. ברוך השם, יש לנו כרגע איזה 13 אופנועים מסתובבים ברחבי הארץ, כל מי שנוסע על אופנוע, מי שמכיר רוכבים, תגובות מדהימות, מדהימות, שמנו להם רמקול עם משהו מאחורה, השקענו באבזור טוב, והאופנוע עושה את העבודה, פשוט עושה את העבודה, מריש, עושה הרבה רעש והרבה תפילים והרבה יהודים. לחיים, אנחנו רוצים בהזדמנות הזאת להביא אופנוע לבת ים, לרב זמרוני, לעשות איתו ברטר על שיחת הגאולה. צפת צריכים לשחרר כסף. לחיים.